וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשו חיבר את השעיר שדה אדום ויצב אותם לאמור כה תאמרון לאדוני לעשו כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי ויחר עד עתה. היה יהודי אחד בנתיבות שהיה אוהב ישראל גדול, קראו לו רבי ישראל אבוחצירא, שמעתם עליו? וואי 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 בבא סאלי, וואי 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 וואי. והוא אמר, ששאלו אותו, הרב, תן לנו חידוש שעוד לא ראינו כתוב, וישלח יעקב מלאכים לפניו. מה אני אגיד לכם? אמר, דעו לכם, שכשיעקב יוצא מבית אביו, כתוב שהוא הגיע לחרן, ואז אמר, מה, אפשר עברתי למקום שהתפעלו אבותיי ולא התפללתי, יאיב דעתי למהדר, קפצה לו הארץ וחזר. ראה הקדוש ברוך הוא שהוא מגיע, השקיע חמה שלו בעונתה, וישכב במקום ההוא. טוב, אחרי ששכב, הוא מתעורר, וירא ויאמר, מה קרה? מה נורא המקום הזה? מה קרה? למה פחדת? הוא אומר, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי, זכאי למצוות. אומר, אכן, ראשי תיבות, אריה קירוב נשר, ראיתי עכשיו בעולמות העליונים, בכיסא הכבוד, יש ארבע דמויות, אכן, ידעתי שיש, ואנוכי? מה, דמות יעקב גם יש שם? זה לא ידעתי. טוב, זה כבר ידוע, החידוש הזה עוד לא, זה עוד לא החידוש שלו. אומר הרב, ככה אומר בבא סאלי, אומר, כשיעקב ידע שדמותו חקוקה בכיסא הכבוד, והוא יעקב, הוא ישראל, בני ישראל זה הבנים שלו, ממילא, כשישראל עושים רצונו של מקום, אז הפנים של יעקב בכיסא הכבוד מאירים. כשחז ושלום לא עושים רצונו של מקום, אז הפנים של יעקב לא מאירות. מה עשה יעקב אבינו? עכשיו הוא הולך להיפגש עם עשיו, הוא רוצה לדעת מה המצב. וישלח יעקב מלאכים לפניו, אומר הבבא סאלי, תגיד לפניו אלא לפניו, הוא שלח לפנים של מעלה. לכן רש"י כותב במקום, מלאכים, מלאכים ממש. מה צריך לדעת מלאכים ממש? ויש מלאך שהוא שליח, וישלח מלאך בישענו, זה משה רבנו. אבל כאן וישלח מלאכים, מלאכים ממש, לאן שלח אותם? לכיסא הכבוד. תסתכלו על הפנים של יעקב שמשתקפות שם. אם הם מאירות, סימן שהדרך אצה לו. בורא עולם איתו ביחד והוא ינצח. אבל אם חס ושלום הפנים עמומות, אז הוא צריך הרבה השתדלות והרבה סייעתא דשמיא. כמו שכתוב ברבותינו, שבזמן שהיו רואים שהלשון של זהורית לא מלבין, היו מיד מקבלים איתות מהכהן הגדול להרבות בתפילות. והיו מרבים בתשובה ובתפילה שהיה מלבין. ככה גם יעקב. מה עשה? שלוח מלאכים לפנים, לפניו. ככה הוא היה אומר, אל תקרא לפניו, אלא לפניו. ככה אמר להם. אמרו לו, למה דווקא את זה? אז הוא אמר להם, תסתכלו שגם בהמשך הפרשה, שיעקב אבינו נלחם עם שרו של עשיו, אז מה אומר לו? ראות פניך כראות פני אלוקים ותרצני, הוא אומר את זה לעשיו. וכשהוא רוצה לשאול את המלאך לשם שלו, מה המלאך אומר לו? למה זה תשאל לי שמי והוא פלי? מה אומר השי פלי? שמו, אין לנו שם קבוע, שמותינו משתנים לפי השליחות. מה הכוונה? אומר הרב, דע לך, יהודי זה מציאות קבועה. זה לא מציאות משתנה. יש לנו קביעות, יש קבע אפילו לאכילה. קבע לשתייה. קל וחומר שאדם צריך לקבוע עיתים לתורה. שיש לאדם קביעות, אומר רבנו יוסף חיים, נניח יש לו שעה קבועה ביום, לא ימיר את השעה הזאת ולא יחליף בשום עוד שבעולם. סוגר החנות, מגיע ללמוד תורה. יש לו קביעות? כמו יתרו. אז יש לו קביעות? אומר הרב, ממילא תלמד כל שיש קביעות, כתוב כל קבוע, כמחצה על מחצה דמי, נכון? גמרא פסחים, דפיות, נכון? כן או לא? מה זה כל קבוע, כמחצה על מחצה דמי? מה הפירוש? נו, מה יש בחנות הזאת? הלוואי, אני יודע. אם אני יודע, אני אשאל אותך. או, חזק וברוך, הנה. שם נשמע טוב. הוציא משם הזה, ולא יודע מאיפה הוציא. או, חזק וברוך. תשע חנויות מה, כשרות או לא? כשר, באחת? טרף. נכנס לאחת מהם, הוא היה שקוע בסוגיה, לא שם לב מאיפה הוא קנה, יצא החוצה. אתה אומר, מאיפה קנית? לא יודע. מה אומרים לו? כיוון שיש קביעות לכל חנות, כל קבוע, כמחצה למחצה אדם, מתום. אבל אם מצא את זה סתם ברחוב. הכל זה פריש מרובה, אז מה הרוב? הרוב כשר, אז כשר, לא גם.
הראשון היה כל קבוע כמלך צהל, זאת אומרת, זה 50%. ב-50% אנחנו עוד לא יודעים, בוא נעשה, נראה מה קורה איתנו. אבל ברוב, אתה אומר לי, כל זה פריש מרובה פריש, אין בעיה. שאלה כמה אתה סוחר, כמו מוישה, ואז 50% אצלך זה כבר 51%. טוב, אבל לענייננו אנחנו נזכור, שאדם, יש לו קביעות, הוא סוגר את החנות, הוא מפסיק באמצע היום, הוא אומר, חותר בבשר החי, יש לי קביעות של תורה. אז אומר רבנו יוסף חיים, מכן תלמד, אם כל קבוע כמחצה על מחצה, אז אם יש לך קביעות עכשיו ללימוד תורה, הקדוש ברוך הוא כבר מחשיב לך ש-50% מהיום למדת. זה קודם כל. למה? יש לך פה קביעות אמיתית. בודקים אותך עכשיו אחורה, תמיד בשעה הזאת הוא נמצא בתוך בית הכנסת. תמיד הוא לומד. אומר, אצל השם יתברך נחשב, קודם כל 12 שעות לימוד תורה יש לך כבר. עכשיו בוא נראה כמה אתה עוד לוקח. פה יש לו שעה שחרית עם חוק לישראל ומעמדות, קצת תהילים של אותו יום. כאן עוד כמה דקות זוהר, ועוד איזה שיעור קטן. וואי וואי, זה נהיה כבר זה רבן של כל בני הגולה. שתבח שם השם, עולה למעלה, הקדוש ברוך הוא מחשיב לו. טוב או לא טוב? יש לך רבנו יוסף חיים, מה לא הבנת? הוא אומר, זה נחשב מרצה על מרצה, כי זה קביעות, כמה שעות יש לך ביממה? שמתי חדקות שמצותייך, לא כף דלת. אז אנחנו, ככה אמר רבנו יוסף חיים, הוא אומר, כשאדם יש לו קביעות, לא יחליף אותה, לא יזיז אותה, זה יהודי. יהודי יש לו קביעות, קבע בתורה, קבע בסעודה, קבע בשתייה, קבע. הקבע הזה הוא גם לשון קיבעון וגם לשון גזלה, שנאמר, וקבע את קובעיהם נפש, אומר רבנו יוסף חיים מכאן, שאנחנו צריכים תמיד לגזול מהצד שהיצר הרע רוצה להחטיא אותנו ולהביא את זה לצד של הקדושה. ממילא כשיעקב אבינו נלחם עם המלאך, אז הוא אומר לו, מה השם שלך? צריך לדעת מאיזה צד אתה. למה נסתפק מאיזה צד הוא? איך ברור לרש"י שכותב לנו זה השרו של עשיו? פרק דה רבי אליעזר, מה כותב? שאז זה מיכאל המלאך. הוא אומר, זה היה מיכאל. הוא יצא להילחם יעקב. מה? כך כתוב. ועשה את יעקב בעל מום, פרק דה רבי אליעזר. הוא בא גם כן בילקוט הפלאות. גם הוא כותב את זה. הוא אומר, וכיוון שעשה אותו בעל מום, נגע לו בגיד הנשה, אמר לו הקדוש ברוך הוא קרא למיכאל, אמר לו, מה זה מיכאל? פגעת בכהן הגדול שלי? אמר לו, ריבונו של עולם, אני הכהן הגדול שלך. אמר לו, כן, אתה הכהן הגדול שלי למעלה, והוא הכהן הגדול שלי למטה. מיד קרא מיכאל לחברו רפאל. אמר לו, רפאל, חברי, בוא מהר ורפא אותו, שהשם לא יכעס עליי. ויזרח לו השמש, כאשר עבר את פנואל והוא צולע על ירחו. הוציא קדוש ברוך הוא הערה נפלאה, וריפא אותו. לכן... לכן נסתפק באמת יעקב אבינו, זה מלאך מצד הקדושה, הוא מלאך מצד הסתרה אחרה. לפי רש"י, כך מובא בשם רבותינו, זה שר של עשיו. וכיוון שהכניע את השר, יודע שגם עשיו יכנע לפניו. איפה זה? וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים, ראה את מצרים, זה השר של מצרים, אחרי זה ממילא ידעו שכולם מתים. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, רבי חיים ויטל, תמיד הוא קודם כל מכניע השר בשמיים. זה כבר ראינו בשירת דבורה, מן השמיים נלחמו הכוכבים מסילותם. למה צריך את השמיים? כשהשם מפיל את השר, ממילא גם פה העם נופל בדיוק. אותו דבר כאן, נסתפק. כשאמר לו, השם שלנו משתנה, אמר זה כנראה השר הזה, הוא לא מצד הקדושה. למה? הנחש מחליף צורות. פעם אחת הוא צדיק, הוא בא מדבר עם חווה עכשיו, הוא דיבר עם חווה דברים בטלים, הוא דיבר את הדברי תורה. ותראה, מה אמר לה? או, אף כי אמר אלוקים, הוא דיבר איתה, אף כי אמר אלוקים. מי מדבר עם אלוקים? הוא מדבר על אלוקים, הוא מדבר. בואו נעשה פלפול עכשיו, מה אמר אלוקים, ככה או ככה. זה אחת הטענות שיש לגדולים שלנו. הגדולים שלנו שואלים שאלות את אותם אלו שהולכים, נותנים שיעורי קבע לנשים בלבד, הכניסה לגברים אסורה. אז הם שואלים אותם, הם באים לגדולים, מה מוצאים עלינו לעזור לו, אבל איך אתה מדבר איתם? מה אני מדבר איתם? דברי תורה. טוב, הנחש גם דיבר דברי תורה, לא? נחש אחד היה. הפיל אדם אחד, וכולנו בעוונות הרבים צריכים להגיע לקץ החיים, ולמסור נפש להשם יתברך, די. הם גלגול של הנחש. מה נעשה? יש. מה?
יש, כתוב שכן יש. הגמרא בקידושין ככה אומרת, אני לא יודע, כך כתב מגלה עמוקות. גמרא בקידושין כפתי, זה לא הנושא אבל, אתה עכשיו הסתת אותי. אני אגיד לך, אבל שלא תישאר חייב. הגמרא בקידושין כפתת עמוד ב', הגמרא מספרת על רב אחא בר יעקב. נכון? שהגיע שם למקום של אביה, היה שם סכנה גדולה. אז כתוב שאמר להם לא לתת לו להתארח אצל אף אחד. הוא ישן שם באותו מקום, יצא לו הנחש עם השבע ראשים, כל קריאה, מה קרה? נטור, נשר ראש אחד, נכון? אומר המגלה עמוקות, כך מובן גם ברמה מפנו, באורך בכיוון אחר. הוא אומר, אומר המגלה עמוקות, שהוא היה גלגולו ניצוץ מיעקב אבינו. והנחש, אומר זה עשיו, והוא גלגולו של הנחש הקדמוני. עכשיו שבע יש את החוויות שיש את החוויה יעקב, זה השבע יש את החוויות האלו. ועל כל יש את החוויה, הוא תיקן מה שיש את החוויה שמה והפיל את ראשו של עשיו. לכן הוא אומר, תזכור שתמיד רבנו ארי לימד, שהגלגול הקודם יקרא אבא, והגלגול הזה יקרא בן. נכון, איפה אמרנו את זה? רבי אברהם בן עזרא, שגלגול שעבר היה עזרא הסופר. לכן את כל הכסף הוא לקח כשהיה עזרא הסופר, כשהגיע בתור רבי אברהם היה... כן, עני מסכן, עני מבוד. למה? לא הבנתי למה מיכאל רבי, תראה, חידושים, חידושים מוישה מביא. ואז מה הוא היה? רב אחא בר יעקב, הוא בנו של יעקב, מה הכוונה היה? שגלגול שעבר היה יעקב אבינו, ואמר להם, אם לא שיהיה נתרחש נס, סיכנתם אותי. הרמה מפנו, יש לו כיוון אחר, תיקון של כל פילגש בגבעה, באביה, הוא עושה שמה... סודות גדולים כדאי לעיין בספר גלגולי נשמות לרמה מפנו. לענייננו נראה שיש דבר כזה גלגול גם לצד של הסתרה האחרה. מביא את זה רבנו הרי גם באוריה החיתי שהיה בו ניצוץ מאותו נחש הקדמוני שהוא גרם לפירוד בין אדם לבין חווה, גרם לצער גדול ביניהם. דוד המלך גלגולו של אדם הראשון. ובת שבע היא חווה. ועכשיו עוד פעם היה צעיר דוד המלך מה לעשות? לשלוח אותו לחזית. למה מידה כנגד מידה שהוא ימית מיטה לעולם להביא עליו גם כן, ואז יהיה תיקון, אבל... החשבון שהקדוש ברוך הוא דקדק עם צדיקיו זה אחרת. בכל אופן, הוא אומר הפרק את רבי אליעזר, וכך מביאים גם מכונים עליו, שמביאים את הפרק את רבי אליעזר, שהיה כתרוג על יעקב אבינו כיוון שנשא שתי אחיות. לא נתן לו מיכאל המלאך להגיע לארץ, אלא לראות קודם כל אם הוא ראוי או לא ראוי. כמו שרמב"ן אומר, שלכן מתה רחל בדרך, למה מתה בדרך? להיכנס לארץ, שהיא לא מכילה את המציאות הזאת שנקראת ערווה. יש אורח חיים הקדוש על הפסוק, ולא תקיע ארץ אתכם ותמאכם אותה כאשר כעת הגוי אשר לפניכם. אומר אורח חיים, למה זה נכתב בפרשת עריות? לומר, יש עבירה אחת בעריות שמי שעושה אותה מקבל one way ticket. כרטיס גירוש מהארץ, כמובן במתלה טובה כי השם רחמן נותן לו עבודה מכניסה לנצח. או שידוך לנצח, הוא נשאר שם, לא יחזור לארץ, עד שעשה תשובה. והוא החיים, אבל לא גילתה לנו תורה מה זו העבירה הזו. היא נמצאת בתוך הרשימה של העבירות שם, קוראים את זה ביום כיפור בצהריים, ולא כתוב מה, אחת מהעבירות... נכון, אבל כתוב שכשיעקב אבינו לוקח עכשיו את המיטה של... עצמו, את המיטה שלו, מוציא אותו מאוד רחל, איפה הוא שם אותה? באוהל בילה, מה עושה ראובן? מקנה, קינת אמו. אמר, אין בעיה טוב. נניח שאבא באמת אוהב את מי? את רחל יותר מאמא, ומה גם את השפחה של רחל יותר מאמא? אז הוא קינה את הקנאה הגדולה, למאן דאמר, מנע ממנו באותו לילה זיווג, והיו שתי נשמות מחכות מעל האוהל, והם בסוף יצאו במנשה ואפרים, למאן דאמר, למאן דאמר לא. מה הוא עשה? הוא רק נכנס, נגע במיטה. זה היה מספיק, למה? כתוב בזוהר הקדוש, יעקב אבינו, איך היה יודע לאן ללכת איזה אוהל? איפה שהיה רואה שכינה על האוהל, יודע שלשם הוא צריך לבוא. היה נכנס, רואה מיטה. על המיטה רואה שכינה, מגיע. יודע שמהזיווג הזה עכשיו, יש שיתוף של מי שאמר והיה עולם. ג' שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, אביבימו. רואים שיעקב אבינו, הזיווג עצמו הדבר רוחני לגמרי. שבא ראובן, עשה דבר שהוא בעיניו כיבוד הורים, אבל
ממילא הורדת את יעקב אבינו למדרגה של בשר ודם, והרי יעקב אבינו נאמר בפרשה שלנו, ויקרא לו אל אלוהי ישראל, מלמד שקראו הקדוש ברוך הוא ליעקב אל. רק לפעמים בן אדם יש לו חשבונות אחרים. לפעמים בן אדם עושה דבר לא כל כך מצליח. ברמה של ראובן זה זה, ברמה שלנו זה דבר אחר. למשל, אני אספר לעופר, תקשיבו, אני אספר לעופר, אבל אתה גם תקשיב. תגיד לי בדיוק מה אתה אומר. תקשיב טוב, עשה אוזניך כאפרכסת. מעשה שהיה, הגיע לבית הדין המעשה הזה. היה יהודי אחד שחיפש דירה, נזכור. מצא בעיתון איזה דירה, הגיע לשם, רואה מצא חן בעיניו, קומת קרקע, דירה יפה, מוארת. אומר לבעל הדירה כמה? אמר לו, סכום, נניח 4,000 שקל, מה 6,000? מה זה רחביה פה? 4,000 נניח, כן, גם זה הרבה. טוב, סגרו חוזה, הכל טוב ויפה. אחרי שבוע אשתו אומרת, תשמע, אני לא גרה בדירה הזו ככה. אין סורגים! קשר לבעל הדירה, אמר לו, תשמע, אתה עושה לנו סורגים, יש פה ילדים קטנים, יש גם פורצים, יש בלגן. אני בדקתי, עשיתי סקר שוק, כל הדירה סורגים, 6,000 שקל. אמר לו, מה פתאום? אני לא עושה סורגים. אתה רוצה לעשות סורגים? תפדל. אמר לו, אין בעיה, אני מוכן לעשות עליי, אם אין לך את הכסף, תוריד לי את שכירות של חודש וחצי. אמר לו, מה פתאום? אמר לו, עזוב, לא קרה כלום. שאני אצא, לא יודע, שנה, שנתיים, שלוש, תפצה אותי על ה-6,000 שקל. אמר לו, גרוש לא תקבל. אתה רוצה לעשות סורגים, תשים. אני לא רוצה לעשות סורגים. טוב, מה עשה? עשה סורגים. חשבונו, הוא לא רוצה לשים, לא רוצה, אשתו עושה לו עזה בבית. הוא לא רוצה. טוב, גרו שם השנה, אחרי שנה ברוך השם התרחבה המשפחה, עוד אומרת, תשמע, קטן לי פה. מה, לעוד שנה נסחוב, טוב, עוד שנה. סחבו עוד שנה, אחרי שנתיים, התקשר לבעל הדירה, 3 חודשים לפני, כאן מופיע בחוזה, אנחנו עוזבים. אין בעיה, בסדר גמור. אחרי 3 חודשים, לחצו ידיים יפה, שתו גוס קפה, עוגה, יפסו את המונים, שילם לו כל מה שצריך, גז, מים, חשמל, שלא יהיה חובות על הדירה. מרוצים שנינו, מרוצים! לא אמר לו כלום על הסורגים, מילה אחת לא אמר. קם, עזב לדירה אחרת שהם מצאו. כל יומיים בערך היה הולך הסוחר הקודם, עובר ליד הדירה, מסתכל, רואה עדיין חשוך. עוד לא הזכיר אותה. אחרי 3 שבועות, ופתאום רואה אור בדירה. דפק בדלת. פותח לו מישהו לא מוכר, שלום עליכם או שלום עליכם. אני הסוחר הקודם. כן, בבקשה, מה? אני באתי לקחת את הסורגים שלי. הוציא לי, יש לו שם דיסק שחותך סורגים. אמר, באתי לקחת את הסורגים. אמר לו, מה זאת אומרת הסורגים שלי? אמר, אדוני, אני שמתי את הסורגים בכל הדירה. זה שלי. בעל הדירה לא רוצה. אז אני החלטתי שאני בא לקחת אותם עכשיו. פתאום הוא שומע את צעקות ההדבר, אשתו אומרת לו, מה זאת אומרת? אתה לא מוציא פה כלום. מה זה לא מוציא? זה שלא. אתה תשאיר אותנו בדירה בסורגים. אמרו לו, חכה רגע, טוב, אני ממתין, תסגרו ביניכם. שומע אותם דברים, אומרת לו, מה פתאום? הוא אומר, תוציא אותי מפה, אני לא נשארת, יש גנבי בשכונה. התקשר לבעל הדירה. בעל הדירה אמר, אני מיד מגיע. הגיע, אמר לו, מה הבעיה? אמרו לו, כלום, יש חס ושלום, אין שום בעיה. באתי לקחת את הסורגים שלי. מה זאת אומרת סורגים שלך? לפני 3.5 חודשים, אמרת שאתה עוזב, לא אמרתי כלום לסורגים. ולפני חודש, כבודו עזב, סגרנו חשבונות, הזכרת את המילה סורגים? אמר לו, לא, מה זה קשור? אם אני הייתי מזכיר סורגים, לא הזכרתי כלום, אבל לא אומר שוויתרתי לך עליהם. אבל אז מה אתה רוצה? תן לי בבקשה את הסורגים. אמר לו, זה בא, בא, תשמע, תשמע, תסגרו ביניכם מה שאתה רוצה. אם הוא לוקח את הסורגים, הסורגים יוצאים, אנחנו אחרים. זה רק ככה, הולך להפסיד עכשיו. אמרו, תשמע, אני אומר לך, אתה נוכל. אתה לא אמרת כלום, אתה עכשיו רוצה לקחת סורגים? בוא לדין תורה. אמרו לו, בבקשה, בוא לדין תורה. הגיעו לדין תורה, יצא לרב זילברשטיין. כן, עופר, מה אתה אומר? מי צודק? בעל הסורגים, או בעל הדירה? בעל הדירה. מה? אתה סוחר כמו מוישה אתה. למה?
רגע, הוא לא אמר כלום, אז... לא, הוא אומר, הוא לא אמר כלום, אז הוא הבין. מאיפה הבנת? מוישה, אתה רואה? תראה מה זה, אין כמו שאלות על כסף. זה... לא, זה שאלה סורגים. אה, לסורגים, אז הכבור. כן, בוא נשמע, מוישה, מה אומר? ואני אומר שהוא הראה שנוח לו שהסורגים, שבעל הדירה הראה שנוח לו שהסורגים שהרו. שהוא יתבקח על זה. סימן שבעל הסורגים צודק. הפוך ממנו. זה כבר אחד אחד. אני אומר, בהתחלה הוא אמר לא לקח את זה. אותו יום שאתה בפקע את זה. לא לקחת, של מי זה? לא לקחת, אז ישר של בעל הדירה. וואי, הוא נהיה שתיים אחד. בעל הסורגים. בעל הסורגים. הוא אומר לך, למה לא לקח? למה לא יש לי את כל הדברים שם בדירה? למה לא לקחת אותו? אנו, כבודו יענה לו. קדימה, חכם טהרני, תענה לו. הוא אומר, כל הדברים לא השארת בדירה. פתאום סורגים השארת? זה בחוץ. אז הוא שאל אותו, למה לא לקחת? הרב שאל אותו, אמר לו, אני אגיד לך למה. יש לי פה תיעוד של שיחות. הוא אמר, לא תקבל גרוש על הסורגים. אין בעיה, אז אני ידעתי שלהוציא את זה ממנו אני לא יכול. נכון? אז אני חייב עכשיו ללחוץ אותו לפינה. חיכיתי שהוא ילחץ לפינה. לכן כל עוד הדירה הייתה ריקה, אין לי מה לעשות, הוא לא רוצה, אין בעיה. אבל אני מעולם לא התייאשתי עם הסורגים שלי. רק אני צריך לדעת איך להוציא אותם באמתלה. מה עשיתי? חיכיתי. ראיתי ששכרת קדימה, הזכרת את הדירה, עכשיו אני בא לסוחר, תן לי בבקשה את הסורגים. אני יודע שעכשיו הוא לא ירצה להפסיד קליינט. אז אמר לו הרב, מה יש לך לומר? הוא נוכל, הוא היה צריך להגיד לי את זה כשהוא יצא. טוב, שאל אותו הרב, תגיד, הדירה כמה הזכרת? 5,000, הוא אומר, איך נהיה 5? היה 4 עד לפני חודש. אלא מה, הדירה השתבחה, קיבלת עכשיו עוד 1,000 שקל בחודש, בשנה כמה זה יתרו? שנה מעוברת, תגיד לי, אבל, מעוברת. הבנת? מי? למה, לחתור את הסורגים? לא היה צריך בסוף. חייב אותו, שילם 6,000 שקל, נתן לו, תודה רבה, נגמר הסיפור. ככה חייב אותו הרב. זה היה שכל. השכל של תורה. אז לא דיברתי, אדם עושה עכשיו מעשה נוכלות. יש ויש, יש אדם שהוא נוכל. יש פעמים שבאדם עושה בתמימות. ראובן הצדיק, בתמימות עשה, הוא באמת קינה קינת אמא שלו, הוא לא חס ושלום רצה לפגוע. אבל זה בתמימות. רק מה? גם שם צריך לדעת איפה אתה נכנס. תיזהר, זה יעקב אבינו, לפעמים בן אדם חי ליד איש אלוקים קדוש, עליי להזה פטירתו של מי? רבי ברוך ממז'יבוז'. ברה כמה? היית שם אופיר אצלו? כן. איפה זה? זה הבעל שם טוב. באו אל של הבעל שם טוב. הוא קבור לידו, ליד הסבא. יש לי תמונה של ליד הסבא אבא. גם רבי אפרים מדיסנקו. בעד מחנה אפרים. אבל לא, הוא שם הקבור. גם שם. אבל... יופי, אז הוא הפטירה שלו הלילה. אז ששאלו אותו... בבא כמה? בבא כמה? עודם קדוש מערך אמימו. בבקשה. הוא עליו השלום. ששאלו אותו מה פירוש המשנה בגיטין, כן, המביא גט עם מדינת תיין צריך שאומר, פני נחתם, פני נחתם. אז אמרו לו, מה על דרך העבודה? בסדר, פשטם למדו רמז, דרש, תגיד לנו מה יש עוד. אז אמר להם, דעו לכם, גט זה שתי אותיות שלא מתחברות, ג' וט', וא' ב' תחפשו, לא מתחברות. וכשאתה מחבר ביניהם, אתה מפריד בין שניים. ככה זה. כשהם מתחברו, אתה יודע ששניים נפרדו. אומר, ומי שמביא את הגט, צריך לדעת, כוונה שהוא קיבל ריחוק מאלוקים. זה נקרא, בפני נכתב ופני נכתב. אומר, יש סימנים שכתובים על הפנים. ויש כאלה שהסימנים חתומים על הפנים. זה נקרא, בפני נכתב, בפני נכתב. מה זה? זה הגט. לכן הזוהר הקדוש מספר על אותו בחור שהלך בדרך, וראה אותו רבי אבא. אז רבי אבא אמר לחכם שאיתו, בוא נתרחק מזה, זה בעל עבירה. תראה איזה סימן יש לו על הפנים. שמע אותו הבחור, התחיל לבכות. אמר לו, לא מספיק הצער שיש לי, עוד אתה מוסיף עליי? אז הוא אמר לו, אבל מה זה הסימן הזה המכוער? אמר לו, אספר לך. אז הוא סיפר לו שהוא הגיע עם אחותו יום אחד לאיזה פונדק בדרך,
ישנו שם והם שתו לשוחרה, ולא שם לב, עבר עבירה חמורה. בבוקר קם, זכר מעשה, מסכן, תצטער, ראה שם את בעל הפונדק רב עם אחד האנשים, ניגש להפריד, תפסו זכוכית, עשו לו סימן בפנים, ונהיה לו מזה פנס גדול. ואז הוא הלך לרופא אחד, חכם, אמר לו, נצא תרופה. אמר לו, קודם תבקע על החטא הזה ותמרח על הפנס. אמר לו, אמר לו, עד היום זה ככה, האמן לי אם הייתי יכול, לא הייתי עובר את העבירה הזאת, לא ידעתי, לא הייתי בדעתי. אמר לו, אני רואה שמהשמיים רצו שאתה תהיה בעל תשובה אמיתי. הייתי משאיר אותך עם הסימן הזה, אבל כיוון שהוא לא סימן יפה, זה סימן של עבירה, אני אעביר את היד שלי עליך. אמר לו, בשר עווניך וחטאתך תכופר, עבר לו הרשעים, הוא רבי אבא. אומר הזוהר, מכאן למדת שיש דבר כזה, הכרת פניהם ענת בם. יש דבר כזה לראות פני מלאך, זה נקרא, עבור את פנואל, כי ראיתי אלוקים פנים אל פנים ותנצל נפשי. וכאן אומר הזוהר, הקדוש, בפרשת יתרו, וגם בתיקוני זוהר, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, אומר הזוהר, מכאן תלמד, פנים מלשון פנים. כל הפנימיות של האדם, האמת היא, גם כל מה שהאדם עבר, כל ההיסטוריה שלו, כל השנים שלו, הכל כתוב על המצח. רק מה? אם האדם זוכה, שומר את העיניים שלו, לא כמו עשיו, אבל עשיו כתוב, וירא את הנשים ואת הילדים. מה הוא ראה קודם? נשים. למה? זה מה שמעניין אותו. אבל יעקב שירים את העיניים, רואה את עשיו, עשיו הגיע עם 400 איש, אבל זה לא עניין אותו 400 כיתות של תומה. עניין אותו באמת. אז מה עושים? נגמר. מסתכל עשיו שם, הוא כבר לא יראה כלום. אבל יעקב אבינו מחדש את העיניים, הוא רואה את כל מה שעשיו עבר. כך היה אצל גדולי עולם. היו מסתכלים על הפנים של הבן אדם, יודעים, זה בדיוק מה עשה, באיזה מקומות הוא הסתובב. קדושה, הוא הפוך. היה חכם אחד פעם, עליו השלום נפטר. הוא לא היה ידוע. עברנו לידו, לא, בלי לדעת. אז מישהו אמר, אתם כבר עוברים, זה חכם, איך עוד תקחו ממנו? טוב, ניקח. לא מכירים, מה אכפת לנו? אז הוא הרים את העיניים, הכבישה הולך, הרים את העיניים, אמר לזה שלידי, אני חושש מאוד, 24 שעות רצוף בלי שעת תורה. כבודו לא חושש. אל תראה, אמר לו, אני לא בא אליך בטענות, אתה רוצה ברכה? צריך להיות כלי, מחזיק ברכה. תורה. אמר לו, ולגבי הדירות שאתה בודק, אז תקנה את הדירה במקום פלוני ולא במקום אלמוני. הוא עוד לא דיבר מילה, גם לא אמר את השם שלו. כך היה. איך הרב ידע? אמר לו, זה כתוב לך על המצח, מה? אני לא יודע, כתוב לך. אני רואה, בלי משקפיים לא. ברוך אתה, אדוני, אדוני, מלך העולם שלך, הכל נהיה בדבר. זה נקרא גברה, גברה קרמית, זה בעיה. להקשות מרב על רב זה בעיה. לא, לא, לא מקשה, לא. אני רוצה לדעת, הוא אמר שכתוב בגמרא, וישכב ראובן, כפשוטו. נו. השאלה היא לא זאת, השאלה היא שאומרים אין מקרה יוצא מידי פשוטו, אם כאן זה שייך. התשובה, אם באמת שייך קידושין בדבר הזה, אם הוא נקרא בן נוח או לא נקרא בן נוח, אם היה מותר לו לשכוב את פילגש אביו או לא, יש בזה פלפול ברבותינו. הראובן, שהיה נקרא, כיוון שהייתה נקראת פילגש אביו, והוא מותר בפילגש אביו. זה הפלפול ברבותינו. אל תלחץ מזה. לא כזה מלחץ. לא, אתה מבין איפה הוא תרוד? הבן אדם תרוד בתורה כל היום וכל הלילה. ברוך השם. אז את זה באו רבותינו ככה, ומסבירים את הדבר הזה מההתחלה. שכשאדם משתדל ללכת בדרך של תורה, בדרך של מצוות, בדרך של יראת שמיים, משתדל ללמוד תורה, אז גם אם באמת הוא עשה מה שעשה, ואפילו נחקקו העוונות על המצח, ותהיה עוונותם חקוקות על עצמותם בר מינן. כן, יש דבר כזה, שהכרת פניהם ענתה בם, אתה מסתכל, על הפנים רואים את זה. מה עושים? התורה יש לה כוח. תורה מחפרת עוון. מה זה מחפרת? רש"י מה כותב? גי אמר החפרה פניו. מה זה? רש"י כתב יש שם קינוח.
כן? שזה מנקה. ככה אפשר לנקות את החטא מעל הפנים. בפרט בדור שלנו. ככל שהדור מתקדם, היום בא אחד אמר לי, שמע, יש הפרש גדול בין הבת שלי הזו לבת שלי הזו. אמרתי לו, כמה שנים הפרש ביניהם? 7 שנים. אמרתי לו, תודה שבשבע דקות כמה ירידת הדורות יש? 7 דקות. העולם לפני 7 דקות היה הרבה יותר טהור. אתה מדבר על 7 שנים? פלא שהיא עדיין שומרת תורה ומצוות ברוך השם. קל בחומר, אדם שיושב עוסק בתורה. היום, בדור הזה, בשעה הזאת, עם כל הגלות האיומה שמשתוללת בחוץ, כמה מעלתו גדולה לפני מי שאמר והיה עולם. לכן כשרבותינו היו מגיעים לפרשה הזאת, היו יודעים שפה הסוד של המלחמה שלנו עם הסתרה האחרה. אמנם, באמת רבנו הקדוש היה קורא את הפרשה הזאת לפני שהולך למלכות רומי. למה? הולכים להיפגש עכשיו עם שר גוי. אבל מה קורה צריך... היום בשיעור? שיקראו את זה כל מוצא שבת אחרי הבדלה. ו? עד עליית חמישית. פרשת וישלח, אחרי הבדלה. עד עליית חמישית. עד עליית חמישית? ו? אם יש לו משפט. הצלחה ל... כל דבר? משפט וזה בסדר, כל דבר? מה שהוא רוצה? שדוחים? אני שומע. וזה מה שהוא אומר. אומר כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות. אומרים רבותינו שבאמת יעקב אבינו היה הראשון שקרע את הים. לקח את המקל, שם אותו על הירדן, נבקע ואז יעקב אבינו עובר. כשהוא עבר, הוא לא רצה להשתמש בנס יותר מדי, כמו שהגמרא בגיטין אומרת. הגמרא אומרת באותו תנא קדוש, שאמר מיום עומדי על דעתי, לא נהניתי פרוטה קטנה, אפילו לא מההורים שלי, רבי פנחס בן יאיר. הוא הלך למצוות פדיון שבויים, שהגיע לגינה, מה אמר לו? חלוק ממך. מה אמר לו? אני ודאי עושה רצון בורא. אתה ספק, תלך לשם, בסוף לא נוכל לשחרר, מה אתה עושה? מה אמר לו? אמר לו, אם אתה לא, מייבש אותך. אם אתה לא עובר, אני מייבש אותך. חלק לו, עבר. מה עכשיו? המשיך לזרום. אמר לו, חלוק עוד פעם, יש פה מישהו הולך להפות חיטים לפסח. טוב, חלק לו. ואז מה אמר לו עוד פעם? תחלוק לו עוד פעם, יש פה איזה סוחר אחד ערבי, שלא יגיד ככה עושים לבני לוויה. אומר אורח חיים הקדוש, רבי פנחס בן יאיר, 3 פעמים קורא את תנער גינאי, אף אחד לא מדבר מילה. אז מה הוא אומר? אחרי מתן תורה. כלומר, זה כל אחד או רק אנחנו? אנחנו יכולים לחלוק משהו? מה התשובה? אפילו אמבטיה לא. מה התשובה? אומרים רבותינו, התשובה היא אחת. כמה אדם מכניס יראת שמיים קודם שהוא לומד תורה. אומר רבנו הארי, כשאדם בא ללמוד תורה, צריך לקבל על עצמו מצוות עשה של התשובה קודם הלימוד. שאם לא, כרוז יוצא בשמיים ואומר, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי ותסבר איתי עליך? ואתה שנא את המוסר ותשגר דברי אחריך וכו'. לכן, טוב שאדם, מי מגיע לשיעור תורה בכניסה, קבל על עצמו מצוות של התשובה. לא זכר, באמצע השיעור. מכאן ואילך, כיוון שירא תשובה, מה הוא נקרא? צדיק גמור. צדיק גמור קדימה. יכול לשבת ולעסוק בתורה. ואז האדם זוכה לפלאות שיעשו לו בלימוד. ייכנס התורה בתוכו, נשמתו, ותעשה לו שם ניקיון בלי איסורים. בלי חולאים. יש עבירות שלא עוברות לא בתשובה ולא ביום הכיפורים, אלא רק באיסורים. מה נעשה? למשל, קרטות, מיתות בית דין. אז אדם מסכן, חטא בדבר הזה, הוא יכול לחפר קרט. אם יישב לילה שלם, ילמד בלי הפסקה. מחפר לו על קרט אחד. זה איסורים. בנו הרי אמר, זה מחפר קרט אחד. אבל יש דבר אחר, יעסוק בתורה. וכיוון שעוסק בתורה, יש לו עכשיו איסורים, איך בדיוק לעשות. ואז הוא לא צריך איסורים אחרים. וכל זה, כשלא נדר להשם. אם אדם נדר לקדוש ברוך הוא ולא קיים את הנדר, הפרשה מלמדת אותנו, שאפילו אם תהיה יעקב אבינו,
יכול חס ושלום לגרום צער גדול כמו שקרה לו עם מדינה. הקדוש ברוך הוא רואה אותו מצטער, אמר, עד מתי יצטער הצדיק הזה? קום עלי בית אל. מה קרה? יש לך נדר. אז נכון, לפי סודם של דברים, כבר היה צריך להיות ככה, בדינה הייתה צריכה להיבעי לאותו ערל, רק כמה שהיא גלגולה של המטלה בת קרנבו, שהייתה נידה בשעה שבה, אז כמו הנחש, אז היה צריך עכשיו תיקון, טוב, אז דינה אותיות נידה, היא באה בתיקון. אבל אם היה מסיע אותה יעקב אבינו לעשיו, לא היה צריך, חס ושלום, שיגע באותו ערל. לא היה צריך שיבואו שמעון בלוי, יבואו על העיר בטח ויהרגו כל זכר. יעקב אבינו כעס עליהם. למה הוא כעס? לא מלמדים את הבנים שלנו לקחת החוק לידיים. אין דבר כזה עכשיו רצח על כבוד משפחה. זה קיים, לא? איפה? שם אצל ה... כן, ירבו. ככה הם עושים. תפסו, זה רצח על כבוד משפחה. מה קרה? מה יש בזה? אמר לי מישהו, תדע לך, זה לא שהיא סתם נבעלה. הם עושים נבעלות, כבר ראשי כתב לנו, שהן לא, רק משמרות מקום בתולים, עושות מה שעושות בר מינן. הוא אומר, לא, כבוד משפחה, הכוונה שתפסו אותה עם אחד מהקרובים, אח, דוד, שמה נעשה שם הרצח. טוב, כן, אפילו יותר מקרית. גם מה שמיטות בית דין. ברוך השם שלא אצלנו גם שלא ישמע. לכן יעקב אבינו יש לו פחד גדול. מה הפחד שלו? הוא אומר, יש פה בנפש הרגשה. משהו קורה פה. לכן ויראה יעקב מאוד ויצר לו, וזה לא עזר. הקדוש ברוך הוא ראה שהוא מתייסר ומתייסר ומתייסר, גילה לו בסוף. קום, עלה בית אל, תן לי את הנדר כבר. ואז המלאך, כך כתוב ברבותינו, כשאדם מוציא מפיו נדבה, אומר, דבר מסוים, נדר, עומד מלאך, נוצר מלאך. קיים את הנדר, המלאך הזה עולה לשמיים, זכות. לא מקיים את הנדר, עומד המלאך הזה ומקטרג על אותו אדם. לכן הגמרא אומרת, טוב שלא תדור, מי שתדור ולא תשלם. היה הרב יגן זצל, היה אומר כל הזמן, מה צועקים בבית כנסת? חי, חי, אומר חי, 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 עד שמת, אף אחד לא יודע שהוא נדב חי, הוא מסכן, צריך לשלם את זה עכשיו, מה עושים? מסכן, באמת צריך לבוא בגלגול. אה? אז טוב לומר, בלי נדר. לא, אני תורם בתור דקה. ואז? זה מצווה או לא מצווה? ודאי מצווה, נכון? אז מוצא שפתיך, שמור ועשית. או שאתה אומר בלי נדר, בלי נדר אתה נעמד בבעיה. לא, אז אם אני אגיד בלי נדר, בכוונתי באמת לשלם, אלא אם כן יהיה אונס. למשל, קורה הדבר הזה, אני לא אומר שלא, קורה, שבן אדם נסע עכשיו שבת לאיזה מקום. פתאום נזכר שיש יורצייט שלא יודע מי. אדם שלא... לא זכה להשאיר זירה של קיימה, דודה מבוגרת שנפטרה, דוד. טוב, הוא כבר נמצא באיזה מקום, קונה. יש מקומות שאפשר לקנות בקלות, יש מקומות שצריך לפשוט רגל שקנות שם. מה יעשה? אבל קנה, מוצא שבת, היה תרדה, נסע, שרח לגן. טוב. אם הוא אומר בלי נדר, הציל את עצמו. אבל אם האדם לא אומר בלי נדר, אז אמרת, אני הכרתי בן אדם, עדיין מכיר אותו, הוא חי עד 120. שהוא נדר בפה, אני זוכר אותו, קונה, הוא קנה, זה היה בימים נוראים, אני הייתי איתו בבית הכנסת. והוא קנה מה שקנה, לא משנה, $500 הוא קנה. המחירות היו בדולרים. ומוצא אותו חג, נסע. אחרי תקופה אמרתי אותי, כבודו שילם שם באותו מקום? כי אנחנו גרים במקום אחר. אמר לי, עוד לא, אבל כמה ידעתי שם? $50 כמה היה? אמרתי לו עוד 0.1, $500. לא, מה פתאום, $500. $50 אולי. לא משנה, לא שילם. עבר זמן, בא בברית הנישואין, נולד לו ילד בלי שפתיים. אין שפתיים. אין שפתיים, אין, יש חור בלי שפתיים, בר מינן. וואי, ואיך שראו את זה הרופאים, הכניסו אותו לניתוח ולקחו חתיכות עור במקומות אחרים, השתלות שפתיים, משהו. איזה עיוותים ואיזה קושי.
הבן אדם עושה חשבון נפש, תבדוק רגע, מוצא שפתיך, תשמור ועשית, כאשר דיברת בפיך, אוי ואבוי, אמרת, לא צחוק, עדיף, אל תגיד, לא צריך, לא, אז אני לא יעלה לתורה, אז אל תעלה לתורה. למה? זה מקום, יש לעבד של עבד, הוצאת משהו, דיברת דבר, תיזהר. צריך לשמור את עצמך מהדבר הזה. זה סכנה גדולה. לכן הנכון ביותר, לא מוציא, אומר לו הקדוש ברוך הוא, נדרת, דיברת, דה לך אתה צריך שלם. רק מה? יש איזה הרגל כזה, יש לי כרטיס, הגבה ישים שם את הסכום, יום יבוא ואני אשלם. היה אחד כזה אצלנו, שהוא נפטר בפתאומיות, מיד אחרי ימים נוראים. פתאומיות הוא נפטר. זה היה ליל שבת, גמר את הסעודה, הרגיש טוב, גמר את הסעודה, פתאום הרגיש חלש קצת, שכב על הספה. היה כלבה שמה, כלבה אצלהם בבית. רצה על הספה שלו והיא לא נרגעת, הוא נסה להרגיע אותה, תרגיע מה יש לך. נובחת, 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 קם מהספה, אתה לא רוצה, אני לא אשכב. טוב, הוציא אותה החוצה, שכב עוד פעם, הוא שוכב, היא נובחת, נובחת, פתאום... אחרי כמה דקות, איבד את ההכרה לבד, נפטר, שבת, בליל שבת זה היה. מוצאי שבת היה הלוויה שלו. אחרי שהוא נפטר, בא אליי הגבאי, אומר לי, תראה הרב, הוא חייב פה בבית הכנסת, כמה אלפים. טוב, תמתין, עד יעבור קצת זמן, האלמנה עכשיו בצער, היתומים בצער. טוב, עבר קצת זמן, פנינו אליהם בצורה מכובדת, כך וכך. האלמנה אמרה, לא יכול להיות בעלי קונה בסכומים כאלה, לא יכול להיות. יודעת שהוא עושה צדקות בסתר, אבל לא נראה לי שקנה. לא, לא, אין. אין, אין. אמר לי, מה עושים? אז עכשיו אני שאלתי אותה, אמרתי להם, עד 120 לכולם. אדם כזה יושב בשמיים, אמרתי, תשמע, אני השארתי כסף, יש לי. יש לי בתים, יש לי מפעל, יש לי רכבים, יש לי. הוא רוצה שנוותר על החוב. ואז נגיד, לא, אין בעיה. אתה תורם על דעתנו, אנחנו מבטלים את הנדר הזה מעיקרו, אין שום בעיה. נעשה לו התרה גם למתים. נגיד שאנחנו מוחלים. או שיגיד מישהו בקשר כאן למחול, אני לא רוצה שתמחלו. תלכו בבקשה, תוציאו את זה מהבנים, שיחשב לי זכות בשמיים, הכסף הזה שאני תרמתי. מה אתה חושב? הוא היה עדיף ככה. אופציה ב'. עדיף שיושב. שיתנו שיהיה לו זכות. או שנגיד שהוא טוב תמחר, שלא יהיה עליו עכשיו בשמיים, כי הוא נפטר בגלל שלם. מי יכול למחול? אם באמת אתה עושה תנאי, אנחנו כשנכנסנו לבית הכנסת, אמרנו, כל מה שנכנס לבית כנסת, על דעת הרב. למה? מחר במישהו תרם איזה שעון, השעון הזה באמת, הוא לא מתאים. מי המחל לשים אותו? לא, חשבתי שזה מתאים, אני משמעת, אבא שלי, אין דבר כזה. לא ייכנס מסמר, אם לא על דעת, כמו שהיה פעם שבעה טובי העיר, בכל מקום, על פיהם יהיה כל ריב וכל נגע. אותו דבר כאן, אין בעיה, אתה רוצה למחול, אפשר למחול, נגיד שבאמת זה על דעת גם כן. גם את התרומה הזאת אנחנו נמחל, למה? כי קרה אונס כזה גדול. יכול להיות שיבוא בחלום, יגיד, אני מבקש ממך, מישהו בקש ממך, אני לא רוצה למחול. אז אמרתי נשימה, אתם אומרים כמה אחד אמר, 500 שקל ממני. אני משלים לו את החוב. בא עוד אחד, אמר 200 שקל ממני. טוב, גזבר, אכפת לו מאיפה מגיע הכסף? מה אכפת לו? יש מינוס בבנק עכשיו. נהל מקבל טלפון. חשבון של פלוני, אומר, מעוקל, כמה יש שם? 30,000. אומר, אני יכול, אני להפקיד? אומר, תפקיד, מה אכפת לי? על הכסף לא כתוב שם, תביא, סעיף שלך גם טוב. כל מה שימלא את החשבון. גם זה הוא יגיד, אל תשימו בשבילי, אני רוצה, אני, כסף שלי. השארתי כסף. מילא לא השארתי טוב. הוא ירצה? זה לא כסף שלו, דני. אז ישאיר את זה אצל היורשים. יופי, אז עכשיו הוא יגיד להם, חבר'ה, תשימו. מה? לא, נניח בא לילדים. השאלה מה נראה לנו שהוא יגיד? מה יגיד? שישלמו או שיגיד להם לא? או, כלומר רואים שבן אדם אחרי 120 יש לאדם רצונות אחרים. מה הוא רוצה? אומר, אני רוצה שתשלם את הכסף, אני רוצה שמה? את
תעשו כמה שיותר מצוות, כמה שיותר תורה, כמה שיותר שכר. גם האדם מגיע, רק לא ידע האדם את עיתו. וכי הוא ידע שהוא ייפטר פתאום? הוא לא יודע אם היה יודע. לכן טוב שהאדם, או שיהיה תמיד בזכות בכרטיס. ואז גם אם הוא קונה בשבת, אז הוא יודע שהוא קונה עד התקרה של הזכות של הכסף שהוא שם שם. הוא יודע שיש לו עכשיו פלוס 100. אז גם אם הוא קנה 18, 52, לא משנה, הוא אומר לגבי תוריד. גם אם חלילה קרה לו משהו בשבת, הוא מוצא שבת, אין שום בעיה. הוא נשאר תמיד בזכות. או שמיד מוצא שבת ישלם. יכול לשלם היום בכל מקום. יש נזרים פלוס. בכל הארץ. אבל איך ישלם? סליקה באשראי. איך? אשראי צריך שיהיה, אבל הבית כנסת שם אשראי, לא? גם אם לבית כנסת הזה, אבל אין שם נזרים פלוס. לא, לאותו בית כנסת. בבקשה. אז זה עוד דבר, ודבר אחרון שזה צריך להזכיר לילדים. וזה נרמז, כך כתוב ברבותינו, הצילין אינה מיד אחי מיד עשיו. וזוהר שואל, וכי לא ידענה דאחי הוא עשיו. למה צריך לכפול מיד אחי מיד עשיו? אלא אומר שיש פה באמת מסר לדורות. יגיע ימים שיעמדו כאלו שהם עשיו, במהות הם עשיו, אבל הם מעמידים פני אחי. הם מעמידים פנים של טהורים או קדושים, והם מראים לבן אדם פנים של אוהב. אז כשאדם הוא כבר ברוך השם, הוא לוחם מנוסה ביצר הרע. אז הוא מבוגר כבר, הוא יודע. זה מעמיד פנים, אבל אני יודע את האמת. אבל הנכד שלו, הבן שלו, הוא יד קטן. אתה אומר לו, אל תלך שם. הוא אומר, למה תראה איך הוא מדבר אל היפה? הוא צדיק. מה תשאל את אבא שלך? בא לאבא, אבא פלוני, אל תתקרב אליו. מאיפה אתה יודע? הוא אומר, אני יודע, אלבינו שערותיי כבר מאנשים כאלו. עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. זה נקרא הצילנה מיד אחי, מיד עשיו. אח שהוא עשיו. הוא כמו עשיו, אבל לא רואים אותו. מה היה עושה עשיו? פושט לפיו. להראות מה? טהור אני, ובאמת הוא תמי. וזה סכנה גדולה. סכנה. למה? גם בדור שלנו, בעוונות הרבים. לפעמים אתה רואה כל מיני אנשים, זקנם עד טבורם. הוא זקן שלו ארוך. בא אליי מישהו, מה פלוני? מי אמר לך שהוא תמיד חכם? מי הרב שלו? הוא אומר, אין לו רב, הוא יודע תורה מעצמו. יפה. הוא אומר, מה, תראה איזה זקן ארוך יש לו. זקן? שב ואל תעשה נהיה זקן. נגמר, זקן. גם לתאי זה זקן. תוצאה של הזנחה. תזניע את עצמו. הוא אומר, אם הוא רואה בן אדם זקן, הוא ביזר ממנו יותר. יותר, שבועיים אל תתגלח, תראה זקן. חודשיים יותר ארוך, שנתיים יותר ארוך. בכלל נפתח חצר להם. אז זה סכנה גדולה. אז זה לא כל מי שיש לו זקן לא טוב, אלא שיש כאלה שהם יודעים. זה מה שצריך לעשות. צימן ארוך. אני פעם באתי לחכם יעקב, עליו השלום, מר הדאטרה, גאון הגאונים. אמרתי לו, למה הרב לא שם פרק? והוא צחק, מה פרק? מה מדברים בכלל? חכם יהודה מועלם, עליו השלום, מרן ראש הישיבה, מה היה אומר? בגדי עבודה, בגדי עבודה. היה תולה את זה על המתלה, נכנס לישיבה, שם את זה. יוצא מהישיבה, תולה את זה חזרה, שם את החליפה הקצרה, הולך. גאון הגאונים, כמה תלמידים העמדת, כמה קדושה, כמה תורה. בגדי העבודה, מי צריך את זה בכלל? לא רטפו אחרי הכבוד. הולכים בשוק. אתה פונה אליהם, מדבר איתם, הוא כדבר של רעהו להבדיל. בלי שום דבר, בלי גינונים. היה כל בוקר מתפלל בכותל תקופה ארוכה, חכם יעקב. זכינו, היינו מתפללים איתו בנץ. רק מהמקום שלו, שהוא היה הולך עם התפילין, ניגש אליו, הרב זה וזה, עונה לו, תח. זה וזה, טק, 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 עונה. אחד אומר, תגיד לי מה זה, מחשב? אמרתי לו, זה יותר טוב ממחשב. אמר לי, למה? אמרתי לו, באו שאלו את הרב חיים קניבסקי, כמה פעמים משה כתוב בתורה. אמר להם, אמרו לו, מחילה, מחילה שאנחנו אומרים, מחילה, אסור לומר, אתה גדול הדור. המחשב מצא עוד פעמיים. אז הוא חייך, אמרו לו, למה הרב מחייך? אומר, מה כתוב? משה, כל בעל משה ידו. כן, אומר זה אחד. מה השני?
אה? איפה יש ממשיני? לא, זה עם א'. מה? לא, לא, כמו שכבודו אמר, גמשין שמאלית. מי זה? אז הוא אומר, זה עוד שניים. תראה, כתוב את זה בתורה. המחשב לא יודע להבדיל. שמת לו ממשיני, ממשיני. אתה שאלת כמה תורה, כמה משה יש, הנה. אמרתי לו, תבין, זה יותר טוב. למה אתה בא לחכם יעקב, הוא שומע את המקרה, הוא יודע לקחת עכשיו בכל התורה, להוציא את זה עכשיו למקום אחד, לפונדק אחד. תגיד, אז למה אין לו שררה גדולה? למה הוא לא יושב להיות רב עיר? אתה יודע למה כמה פעמים הציעו לו להיות רב עיר? מה הוא אמר? וכל מה שיאכיל הוא לא כשר ולא ישמעו לי. על הראש שלי, אתה יודע, רבה, לא רוצה. יראת השם הייתה נסוכה על הפנים שלו. הלב שלו קודם כל היה עיר השמיים, אחרי זה תורה. שם ישמור. ואז לא יהיה מי שלא יקוף. אותו דבר אמר בבא סאלי עליו השלום. שהגיע לארץ, אמרו לו, תהיה ראשון לציון, אמר להם בתנאי, שנותנים לי מקל ביד ושופר. אמרו לו, מה זה? מה כמו במרוקו? מי שלא עושה את רצוני, אני מקה אותו בשביל, ואני משמט אותו עם השופר. מסכימים? המשטרה איתי? אמרו לו, לא, זה לא. מה אתה מדבר? אמר, לא, לא רוצה, תודה רבה, אני אהיה בפינה שלי. היה הולך שולח שאלות בהלכה. שאלות בהלכה, תמיד חכם לידו, תפסוק קטן הבית, אני לא מתערב. למה? אני פוסק אחרת מכל מה שיש פה. אבל הם לא ברטפו אחרי הכבוד, הם בדיוק הפוך. ברחו ממנו. ומה זכה? יום שישי אחרי חצות הוא זכה. מה שחכם בן ציון עליו השלום אמר, אם יזכה להיפטר יום שישי אחרי חצות, הוא אמר, אמר אפילו דקה קודם כניסת שבת, יזרקו אותו בקבר, חוץ מכבודו, ככה הוא אמר, בלי תכריכין, בלי טהרה, עם נעליים, שימו את חסו. הרב שח התאבא כל ימיו, וככה מתפלל על זה כל ימיו, הוא זכה. זכה. וחכם יעקב ככה. בהליכה, מה שנקרא, בורא עולם שם אותו שם. זך. למה? למדו תורה לשמה. למדו תורה באמת לכבוד השם יתברך. והיו מזהירים, היית בא עליו, הרב, תלמיד שלי הלך לפלוני, אומר זה רשע, מאחז עיניים. יצאנו נגדו בבית דין, שלחנו לו שירגע, לא נרגע. תרחיק אותו ממנו. כמה הוא היה צודק, כמה איומים ומכות ומה לא, רק בשביל מה? בשביל אותם מאחזי עיניים, שנקראים ונקראים יעקב, אבל הם עשיו גדול. זה הצילנה מיד אחים, מיד עשיו. אז מי שמבוגר ברוך השם עד 120, הוא יודע להתבונן. אבל הילדים הקטנים, כמה פעמים יש כאלה בטלנים שבאים כמלומדים, ואז הם באים, רוצים להשתדך עם הנכדה, להשתדך עם הבת, והם תמימות. הם לא יודעות, עשה לו איזה אחיזת עיניים, יאללה. ואז הבת הזו סובלת. כל המסיא ביתו לעם הארץ כאילו כופתה ומניחה לפני ארי. שם ישמור, זה ממש סכנת נפשות, רבותינו לא סתם דיברו. האדם צריך להיות עירני, ככה לפתוח טוב את העיניים, ונתפלל להשם יתברך, תן לי סייעתא דשמיא שאני לא אפול. לכן גם כשעשיו מציע לו, בוא נלך ביחד, מה אמר לו? תתקדם. אני מגיע. הוא יגיע בסוף. מתי? ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את עשיו, והייתה להשם המלוכה. אין בעיה, הוא יגיע. אבל בינתיים, אדוני, הילדים רכים, והצון והבקר עלות עליי, ודפקו יום אחד ומתו כל הצון. הילדים האלה רק ילכו לידך. אתה יודע מה יקרה להם? הם ילמדו. מה שחשוב להיות אלוף, בוא נהיה אלופים. אלוף, בוא תהיה אלוף בתורה, בוא נראה. היה דבר כזה, היו כותבים... קודם כל, אתם לא כאלה מבוגרים, קודם כל, בואו נתחיל בזה. לא כאלה מבוגרים. עד 120 יש לך עוד דרך ארוכה. דבר שני, כבר זיהיתם מישהו כזה, ולא חסר, לצערנו. לא מזמן דיברתי עם הרב יחי על אחד מהם.
אמר לי, זה נבל מנובל, אני כבר יצאתי עליו, אין לי כוח להילחם בו. אמר לי, תבוא אליי, אני אתן לך קלסר גדול עם הכל. אומר לי, קדימה, אתה רוצה, נוציא עוד מכתב. למה אני התקשרתי אליו? אמרתי לו, התקשר אל היהודי, דמעתו על לחיו. אומר, אחותו נופלת ברשת שלו, כנראה שיש דברים שהם חמורים מאוד, קריטות ומיטות בית דין. אמר לי, הוא נאבה לי עוד פנויה, אתה לא רוצה לדעת מה הוא היה עושה. והוא חבק בדרב. אז אמר, אני כבר יצאתי נגדו פעם אחת, אם צריך תבוא, אנחנו ניתן לך, נעשה עוד. טוב, שולחים התראה, אם באמת ישמע להתראה, יחדון ממעשה, והנה מה טוב, אם לא, אז מה נעשה? מפרסמים את החנפים מפני חילול השם. לכן באה התורה ומזהירה, צירינה מיד אחי, מיד עשיו, יש אחד שהוא אחי כאילו, לפנים הוא עשיו הרשע. צריך שהמבוגרים יזהירו את הצעירים על הדבר הזה. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה עם הרה בימינו, אמן.